מי מכר את מי בתורה? האחים את מי מכרו? את מי? למה? יוסף חלם חלומות, ומה הם פחדו? שמה? שהוא יהיה שולט, והוא ימלוך, והוא זה, אמרו מה זה עלינו? מה פתאום? אבא גם אוהב אותו, ומה אנחנו כזה... מה עשו האחים? זרקו אותו לאן? לבור! הבור ריק, ואין בו מים. מה היה בו? נחשים והקרבים. עד לפה רואים אחים זורקים אח לבור, נכון? מעשה יפה או לא? ראשון, יפה או לא? אחרי שזרקו אותו, מה עשו איתו? מכרו אותו למי? שמיילים. מעשה יותר יפה מלזרוק לבור או שלא? לא יפה. זה יפה? יותר גרוע מהראשון. ובאו לאבא, מה סיפרו לו? שטרפו אותו. אין יוסף בבור. נגמר, אכלו אותו, אבא. אין יוסף כפרה, אבא. ציירו את אבא? ציירו. 22 שנה. כפרה עליך, אתה בקי בכל אל רן, כפרה עליך, אתה... יש לך ספר יוחסין, אתה יודע אותו בעל פה, כפרה עליך, אתה. אין כפרה עליך, אתה איזה אתה. עד לפה מעשה לא יפה, נכון? מי יכול לספר לי מה היה המשך של יוסף? אם אני לא טועה, הוא ישב בצוהר, לא? 12. כמה? 12 שנה. ובבית צוהר היה לו ניסיון לא קטן, אשת פוטיפר, אשת פרעה. לא פשוט, נכון? ואחרי כל זה, תחשוב שוולדימיר פוטין או דונלד טראמפ, אחד משתיהם, קורא לאותו יוסף, הוא אומר לו, בוא תהיה המשנה למלך. בוא תמלוך על כל העולם, מה שתוציא מפיך זה מה שיהיה. אמת? יוסף הכין את כל הרעבים? יוסף שלט על כל העולם? מי ביקש ממנו אוכל? האחים שלו. תראה מה זה אומר הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רציתי להמליך את יוסף. רק יוסף היה צריך לעבור בור מלא עקרבים ונחשים, מכירה לישמעאלים, פגיעה מהאחים, רחוק בלי אבא, להיות בתוך בית סוהר כלוא, לעבור ניסיון של בלי אישה, ועד שבא לך הכי יפה בעולם, אתה אומר לה לא, ואחרי הכל אתה הולך ואתה נבחן מבחנים מטורפים, ואתה הופך להיות מלך על כל העולם, על כל הגויים. אומר הקדוש ברוך הוא, רציתי שתהיה מלך. רק כדי שתהיה מלך, הייתי צריך שתעבור את כל מה שעברת. אלה שזרקו אותך, אלה בסוף הם שהצטרכו אותך. אם היית כועס, אני אומר למה, זרקו אותי לבור, וואלה, אני אצא מהבור, מה אני זה, מה אני פה, אני עם זה, אני אעשה. כל מהלך שהיית עושה, לא היית נהיה מלך. אבל בזכות שעברת את כל המהלכים שעברת, ואני שיחקתי בך כמו בבלחות, ואתה קיבלת באהבה, רצית להיות שלי, רצית לקיים את התורה שלי, רצית אותי, האמנת בי, רצית אשריך, זה העירה שלך, זה הבחירה שלך. אבל אני בחרתי בך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תשאיר לי, אני יש לי דרכים, אתה רק תבחר להיות איתי. אתה רק תבחר להיות שלי. אל תלך נגדי. מה מסכנה ילדה שהולכת לדיסקוטק, שותה מתמסטלת, היא תראה מזה משהו טוב? בחורה ששותה אלכוהול, היא רואה מזה משהו טוב? בחורים מבזים אותה, נוגעים בה, מטרידים אותה, אונסים אותה, משחקים בה, מתעללים בה, בנפש, בגוף. היא רואה מזה משהו טוב. אבל מה היא חושבת? שזה עכשיו הכי טוב בשבילי. היא חושבת עכשיו אני בראש מיליון דולר. היא לא מבינה שהיא במינוס מיליון דולר. היא לא מבינה שהמכות שאתה תקבל על המיליון דולר זה מיליארד של כפות. והיא בטוחה, אני עכשיו אין יותר מאושרת ממני. ויום אחד היא מתעוררת למציאות שהיא גמרה לעצמה את החיים.
והיא באה לך פה לשיעור, ויושב אצלך בשיעור, ואומרת לך, רבנו, מה, איך אתה מסביר את זה? אני עברתי את זה, אני מאוד מצטערת, אני הנפש לגמורה, אני שרוטה, אני שפוכה, אני... מסתכל עליה, אני אומר, אני אגיד לך את האמת, קשה לי, כואב לי על מה שעברת. אבל עכשיו, אחרי שעברת, לא סתם את עברת את מה שעברת. הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו שאת תוציא אחרים מהמקום ששם הם נמצאים. כי רק אחת שהייתה בשאול תחתיות יכולה להוציא ילדה משאול תחתיות. רק אחת שהייתה בעומק הבור עם נחשים והגרבים יכולה לדעת מה הטעם של בור ריק ואין בו מים. אם הקדוש ברוך הוא סובב סביב סביב סובב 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 שהיית ואתה נמצא באיזה מקום, חלס, שמעת את השיעור, אתה הבנת, השכלת, קום ותתחיל להבין שאיפה שהיית, יש לזה סיבה, הקדוש ברוך הוא רצה סובב סיבה, זה לא סתם גמר.